שלום לכם. ספר ויקרא פותח בקריאה של הקדוש ברוך הוא למשה מאוהל מועד. ישנה קריאה שמגיעה אל מתוך הקודש שקורית לנו כל יום ויום. בואו, תתקרבו אל הקודש. בואו, תיכנסו אל אוהל מועד. איך מתקרבים אל אוהל מועד? איך נכנסים? איך שומעים את כל השם שקורא לנו? על ידי קורבנות. קורבנות היו בעבר על ידי בעלי חיים וצמחים. כיום אין לנו את האפשרות הזו, אבל העיקרון נשאר אותו עיקרון. בשביל להתקרב אל הקודש, חייבים לקחת יסודות נמוכים ולעלות אותם. אדם לא יכול להשאיר את החיים שלו כמו שהם היו לפני הרצון להתקרב אל השם. בשביל להתקרב, צריך להקריב. לא קורבן לשם הקורבן, אלא קורבן מלשון קרבה. אדם חייב לעשות שינוי בחייו. אז כאמור, בעבר היינו לוקחים יסודות חיים, ועל ידי כך שהם אוכלים אותם ומקריבים אותם, הם היו משתדרגים ועולים אל הקודש. כיום אדם עושה תשובה, אדם הולך ויוצר שינוי באישיות שלו. וישנם סוגים שונים של התקרבות, סוגים שונים של קרבה אל הקודש. יש כאלה שפשוט רוצים להתעלות אל הקודש, ולכן הם מקריבים קורבן עולה. ישנם כאלה שצריכים להתקרב לקודש במצב יותר מסובך של חטאת ואשם על ידי כישלונות. ישנם כאלה שהם בעיה לא רק לאנשים פרטיים, אלא ציבור שלם שצריך להתקרב אל הקודש, ואז יש קורבן ציבור. כולם מתקרבים אל הקודש. אנחנו נמצאים כעת בימים שאנחנו הולכים ומתקרבים אל הימים אולי הקדושים ביותר בשנה. ימי חג הפסח, חג החירות. בשביל להתקרב אל השם בחג הפסח, בשביל לצאת מהמיצרים, צריכים לעשות שינויים, צריכים להקריב. זה התהליך שכולנו עוברים בימים הללו של ניקיון, שאומנם הוא ניקיון חיצוני, אבל הוא אמור ליצור תהליך של ניקיון פנימי, של תהליך של שינוי אישיותי, של קבלות, של חשבון נפש, של ניקוי דקדקני של כל בית מכל פירור של חמץ, ובנפש מכל פירור של עבירה ועוון, ועל ידי כך מגיעים ללילה המסודר ביותר בשנה, ליל הסדר, יוצאים משעבוד לחירות ומתקרבים אל השם. שיהיה לכולנו שבת שלום.